מושג מה זה מים אחרונים. לא, מים אחרונים, שחד הלגח שלי, זו. מה, אני מבין, עשו ברכת המזון, מה, אחרונים. מים אחרונים, חווה. יש לך מושג כמה ערך יש לזה? יש לך מושג כמה צרות אתה מונע מעצמך בזה? אתם יודעים כמה אנשים באו אליי למשרד, נשים, ואמרו לי, הרב, יש לי חרדות, יש לי בעיות, חוץ מהטיפול שעשיתי להם מלח, השבוע הגיע אליי אחת. אחרי שגמרתי לה את הטיפול, רבותיי, הגיע אליי עם חרדות, בוכה בטלפון. גברת, אני לא מקבל היום. קרע לי את הלב. אני לא יכולה למשור. תבואי, יאללה, שיגעתי את המוח, תבואי. רבותיי, אישה הגיעה, יושבת במשרד, שנייה, אני יוצאת החוצה לנשום. לא מבינים, דפק לכל המוח. תראה, גברת, 10 ימים תגיעי לפה. תתלי ידיים כל בוקר. אנשים לא מבינים מה זה נטילת ידיים שערית. זה מוציא את כל הסטרא אחרא מהידיים, זה טומאה. רבותיי, 10 ימים, האישה הגיעה אליי אתמול לפעם האחרונה. הייתה? אין כלום, הכל טוב. אישה רגילה לחלוטין. אתם יודעים כמה כאלה? 10? אני יכול להגיד לכם, אולי אני לא אגזים, אפילו 100. רואים את זה בעליל. חוץ ממה שאני עושה, הלו, תלת ידיים בבוקר, תיטול לילדים שלך, קטנים, נולדים, בית חולים אצל חרדים, איכשהו נולד, יוצא מהבטן, נותנים לו ידיים. הרב קניאבסקי אמר, מי שעושה את זה, זה סגולה, אין לילד צייבת, אין מצב שיהיה לו צייבת. כל ילד בית חולים, העיני שהוא נולד, נותנים לו ידיים. בבלינסון עושים לו תספורת. אצלנו נותנים ידיים, שם עשיים לו עגיל. אנחנו רבותיי צריכים לדעת, תורה זה לא בדיחה, זה דרך חיים, וזה מסלול, זה עולם הזה והעולם הבא.